פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויקל פקודי, פרשיות מחוברות המסיימות את חומש שמות. אנחנו בעזרת השם נקרא גם למפטיר את פרשת פרה, הפרשה השלישית מתוך ארבע הפרשיות שקוראים במהלך חודש אדר. ידוע לכולם שחמשת הפרשיות המסיימות את חומש שמות עוסקות במלאכת המשכן, וכפי שהרמב"ן כותב בתחילת חומש שמות, כותב הרמב"ן: למה ספר שמות מסתיים בעניין המשכן? כי גאולת עם ישראל איננה נחשבת כשיצאו ממצרים, אף על פי שיצאו מבית עבדים, אבל עדיין לא נחשבו לגאולים, כי היו בארץ לא להם, נבוכים במדבר, ורק כשבאו להר סיני ועשו את המשכן ושב הקדוש ברוך הוא והשרה את שכינתו ביניהם, אז שבו אל מעלת אבותיהם, חזרו בחזרה למעלת האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, ששם שרתה השכינה כידוע לכולם, שהיה סוד אלוהה עלי אוהליהם, והם הם המרכבה, ואז נחשבו לגאולים, ולכן נשלם הספר בהשלימו עניין המשכן וביות כבוד השם מלא אותו תמיד. מתי הסתיימה הגאולה? מתי עם ישראל נחשבו גאולים? מתי שנבנה המשכן. ברגע שהקדוש ברוך הוא השרה את שכינתו, זה נחשב הגאולה, כי חזרו למעלת האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, ששם הייתה השראת השכינה כידוע לכולם. ענן היה קשור על האוהל, היה ברכה בעיסה, היה ברכה בנר, נר דלוק מערב שבת לערב שבת. פרשת ויקל פקודי היא הפרשה שבה מצווה משה רבינו את בני ישראל לעשות את המשכן. פרשת תרומה תצווה, זה הפרשה שבה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לעשות משכן. אבל הציווי שמשה רבינו מצווה את בני ישראל מופיע בפרשת ויקל פקודי. המשפט הראשון שמופיע בפרשה: ויקהל משה את כל הדת עם בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. ומשה רבינו מצווה אותם ראשית על השבת, ולאחר מכן על המשכן. כל אחד שקורא את הפסוק הזה מיד שואל את עצמו, למה צריך להקהיל את כל עם ישראל? כתוב ויקהל משה, אומר הרמב"ן, ויקהל פירוש הדבר אנשים, נשים וטף. למה צריכים להקהיל את כל עם ישראל כדי לצוות אותם על מלאכת המשכן? יש מפרשים שאומרים, כפי שהרמב"ן כותב בתחילת פרשת תרומה, שהייתה השראת השכינה במשכן מעין מה שהיה במעמד הר סיני, אז כמו שבמעמד הר סיני היו כולם כאיש אחד בלב אחד, אותו דבר ציווה משה רבינו, כשעושים את המשכן צריכים להיות כולם מאוחדים מעין מעמד הר סיני. לכן משה רבינו אסף את כולם, ויקל משה את כל הדת ישראל, כדי שיהיו כולם כאיש אחד בלב אחד. זה ביאור שמבארים על פי דברי הרמב"ן. בספר אמת ליעקב של רבי יעקב קמינצקי, הוא כותב שמשה רבינו הקהיל אותם כדי לתקן את הפירוד שנוצר בעם ישראל לאחר חטא העגל. היות וכתוב בירושלמי בסנהדרין, בפרק י' הלכה ב', אותו דבר כתוב במדרש שוחר טוב בתהילים, שעם ישראל עשה 13 עגלים. דיברנו על זה בשבוע שעבר, למי שהיה בשיעור, דיברנו שעם ישראל עשו 13 עגלים, עגל אחד מרכזי ועגל לכל שבט ושבט, בסך הכל 13 עגלים. והיות ושמו עשו 13 עגלים, לכן התיקון שלהם הוא באחדות של עם ישראל. כי 13 העגלים האלה יצרו להם פירוד. כי לשון חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין, היוו להם אלוהות הרבה. כל אחד רצה את האלוהות שלו, ולכן עשו עגל. ולכן משה רבינו, כדי לתקן את אותו פירוד שנוצר בעם ישראל, ויקהל משה, הוא הקהיל את כולם כאיש אחד בלב אחד, לתקן את הפירוד שנוצר כתוצאה מחטא העגל. בספר אוזניים לתורה של הרב סורוצקין, הוא אומר את אותו רעיון רק במבט הרבה יותר עמוק. הוא שם לב שהתורה חוזרת שלוש פעמים על כך שמשה רבינו הקהיל אותם והם היו כל הדת ישראל. הפסוק הראשון, ויקל משה את כל הדת ישראל, בפסוק ד', ויאמר משה אל כל הדת בני ישראל, ובפסוק כ', ויצאו כל הדת בני ישראל מפני משה.
שלוש פעמים חוזרת התורה שהיה כל הדת בני ישראל. למה צריך לחזור על זה שלוש פעמים? הוא מביא בפתח דבריו את דברי רבנו בחייה. רבנו בחייה מביא מדרש שהפסוק הראשון בפרשה כולו הולך על כפרת חטא העגל. ויקהל משה, תבוא קהילת משה ותכפר על קהילת אהרון. תבוא קהילת משה שנאמר, ויקהל משה את כל הדת ישראל ותכפר על מה שניקלו העם על אהרון, שנאמר בפרשת שבוע שעבר, ויקהל העם על אהרון. תבוא אמירת אלה הדברים ותכפר על אמירת אלה אלוהיך ישראל. יבוא זהב התנופה ויכפר על זהב העגל. כך מביא רבנו בחייה בפרשה שלנו. יוצא, אומר האוזניים לתורה, שכל מה שנאמר כאן בפרשת ויקהל בא לכפר על חטא העגל. אותו דבר מופיע במדרש שוחר טוב בתהילים, במזמור חוו. אומרים חז"ל, שנאתי קהל מרעים. אמר הקדוש ברוך הוא, אני שונא התקהלות של אנשים רעים. איזה קהל מרעים? שנאמר, ויקהל העם על אהרון. זה שהעם ניקל על אהרון, זה קהל מרעים. ואיזה קהל אני אוהב? ויקהל משה את כל הדת בני ישראל. זה שמשה רבינו אסף את כולם וציווה אותה למשכן, זה הקהילה שאני אוהב. אני שונא את מה שעשה קורח, שנאמר, ויקהל עליהם קורח את כל העדה. הוא הקהיל אותם כדי למרוד במשה רבינו. איזה קהילה אני אוהב? אז יקהיל שלמה. שלמה הקהיל את כל עם ישראל, מופיע במלאכים א' בפרק ח'. שואל הרב סורוצקין, למה משה רבינו כינס את כל ישראל? אז במה שכתוב ברבנו בחיי, שזה תשובת המשקל, זה מה שהעם ניקל על אהרון. זה תשובת המשקל שמשה רבינו אסף אותם כדי לכפר על מה שניקלו על אהרון. כותב הרב סורוצקין רעיון נפלא. ישנו פסוק שמופיע בספר קהלת בפרק ז', אומר שלמה המלך, ואישה בכל אלה לא מצאתי. וחז"ל דורשים שאף אישה לא השתתפה בחטא העגל, אף על פי שהם נתנו את הנזמים שלהם ונתנו את הטבעות שלהם, אבל עם כל זה כתוב שזה נעשה בכוח, הם לא נתנו את זה ברצון. ואף אישה לא הוציאה מהפה שלה את המילה אלה אלוהיך ישראל. שלמה המלך מציין את זה בפסוק שמופיע בקהלת, ואישה בכל אלה לא מצאתי. אף אישה לא אמרה את המילה אלה אלוהיך ישראל. בפרקת רב לזר, וכך מופיע בטור בסימן תי"ז, וי"ב ראשי חודשי השנה גם הם נקראים מועדים, כותב הטור. 12 החודשים בשנה נקראים מועד, כנגד י"ב שבטים, וכשחטאו בעגל ניטלו מהם וניתנו לנשותיהם, לזכר שלא היו בחטא העגל. היות והאנשים לא היו בחטא העגל, ניתן להם הראש חודש כיום חג. מאיפה אנחנו יודעים שראש חודש זה יום חג? שכתיב ביום שמחתכם ובמועדיכם ובראשי חודשיכם. יוצא שראש חודש גם הוא מהווה חג. מי אמר שהחג הזה ניתן לנשים? היות והאישה השונמית אומרת לבעלה שהיא הולכת אל הנביא אלישע, הוא שואל אותה, מדוע את הולכת היום? לא שבת ולא חודש. סימן שיום ראש חודש מהווה יום חודש, יום חג עבור אנשים, וזה היה תשלום עבור זה שהם לא השתתפו בחטא העגל. ואישה בכל אלה לא מצאתי. אומר הרב סורוצקין בספרו אוזניים לתורה, אבל הפסוק מתחיל, אדם אחד מאלף מצאתי, ואישה בכל אלה לא מצאתי. מה פירוש הדבר, אדם אחד מאלף מצאתי? אומר הרב סורוצקין, כמה אנשים היו כשהיה בחטא העגל? בפרשת השבוע כתוב שסך התרומות של חצי שקל שניתן לעדנים במשכן היה מספיק ל-600,000 3,550 אנשים. כך כתוב פסוק בפרשת סקודי. יוצא שגברים מבני 20 עד 60 היה 600,000 3,550. כנגד זה היו גם נשים, היו גם ילדים מגיל 0 עד גיל 20, היו גם מבוגרים מעל 60 עד 120. כמה בסך הכל היו? אומר הרב סורוצקין, המינימום שהיה זה 3 מיליון. המינימום. הוא עושה חשבון, החופץ חיים נוקט שיצאו ממצרים 5 מיליון, ככה החופץ חיים נוקט בפשיטות. הוא אומר, המינימום שהיו זה 3 מיליון. ויקהל משה את כל הדת ישראל, למה הוא הקהיל את כולם? כדי לבטל את אותם 3,000 שעשו את העגל. הרי קראנו בפרשת שבוע שעבר, שבשעה שאומר משה רבינו לשבט לוי, עברו משער לשער במחנה והרגו איש את אחיו ואיש את קרובו,
כמה מתו? כתוב בתורה כ-3,000 איש. אם מתו כ-3,000 איש, אם אתה רוצה לבטל אותם באלף, כמה אתה צריך לאסוף כנגדם? אתה צריך 3 מיליון. 3 מיליון יבטל את ה-3,000 האלה. אומר לנו שלמה המלך, זה מה שכתוב בפסוק. אדם אחד מאלף מצאתי. כנגד כל אדם שעבד בעגל, יש 1,000 אנשים שלא עבדו בעגל. ואישה בכל אלה לא מצאתי. אישה לא שייכת לעניין הזה, כי הם לא חטאו. אומר הרב סורוצקין, לכן זאת הסיבה שויקל עליהם משה את כל הדת ישראל, כי הוא רצה לבטל את 3,000 איש שכן עבדו לעגל, לבטל אותם באלף. היות והוא רצה לבטל אותם לאלף, לכן ויקל משה את כל הדת ישראל. תירוץ נוסף מופיע בספרו של רב צדוק הכהן מלובלין, פרי צדיק באות ב', הוא מתבסס על דברי הזוהר בחלק ב', עמוד קוף צדיק זין, עמוד א', ועובדה דמשכנה לא התעביד אלא מישראל בלכודו היא. כותב הזוהר, מעשה המשכן לא נעשה אלא אך ורק על ידי עם ישראל לבד, בלי הערב רב. ולא מעינון ערב רב, בלי צירוף הערב רב, לא ניתן להם את האפשרות לתת תרומות למלאכת המשכן. למה? בגין דעינון ערב רב המשכו עלי למלאך המוות. היות והערב רב ממשיך ומשכו על עם ישראל מחדש את חטא המוות, את מלאך המוות. למה? כתוב בחז"ל, אני אמרתי, אלוהים אתם ובני עליון כולכם. במעמד הר סיני פסק עונש המוות, מתי הוא חזר בחזרה? בחטא העגל, אכן כאדם תמותון. יוצא שמי שמשך את זה עלינו היה הערב רב. אמר משה רבינו, היות והערב רב משך עלינו בחזרה את המוות, אני לא רוצה שהם יתרמו למלאכת המשכן. ולכן הוא אומר, כיוון דהסתכל במוישה, משה רבינו הסתכל בהם, איש די לאינון ערב רב לבר, הוא הוציא את הערב רב החוצה, וכאן ישלון לישראל בלכודוי. הוא אסף את עם ישראל לבד. זה מה שנאמר בפסוק שלנו, ויקל משה את כל הדת בני ישראל. הוא צירף רק את הדת בני ישראל בלי הערב רב. עד כאן דברי הזוהר בפרשס השבוע. אומר רב צדוק הכהן מלובלין, יש כאן שינוי ממה שנאמר בפרשת תרומה. מה השינוי שנאמר בפרשת תרומה? אומר רב צדוק דבר נפלא. בפרשת תרומה, שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו עוד לפני חטא העגל, אומר הקדוש ברוך הוא, דבר אל בני ישראל ויתנו לי תרומה מאת כל איש אשר יתבנו לבו, תיקחו את תרומתי. זאת אומרת, כל מי שרוצה לתרום יכול לתרום. אבל אחרי חטא העגל, היות והערב רב עשו את העגל, כבר אין מאת כל איש אשר יתבנו לבו, תיקחו את תרומתי. עכשיו לוקחים תרומות רק מעם ישראל, כדי להפקיע את מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו בפרשת תרומה. שאפשר לקחת תרומות מכל אחד, בא משה רבינו ומקיל אותם, אומר, לא, רבותיי, משתנה הסטטוס. עכשיו לא לוקחים מכל אחד, עכשיו לוקחים רק מאלה שלא היו בפועל בעשייה של העגל. מי שהיה בפועל בעשייה של העגל, והאחים שלהם מהערב רב, מהם לא לוקחים תרומות למלאכת המשכן. לכן, ויקל משה את כל עדת ישראל, מקילים רק את עדת ישראל בלי הערב רב. אלה דבריו של רבי צדוק כהן מלובלין, ואותם דברים כותב בעל הצרור המור, ממש בשורה אחת. כותב בעל הצרור המור, ויקל משה ורמז גם כן באומרו אל כל עדת בני ישראל להורות, כי בראשונה לפי שנסתבה הדבר לכולם והיה בהם ערב רב, לא עלתה המלאכה לפועל, לפי שהיו ראויים למשכן ולשכינה, לפי שלא היו ראויים למשכן ולשכינה. אבל עכשיו ויקל משה את כל עדת בני ישראל הכשרים, בלי עירוב ובלי פסולת, בלי העניין של הערב רב, ולכן משה רבינו מקיל דווקא את עדת ישראל. בספר אמרי שמאי של רב שמאי גינזבורג הוא מוסיף עוד נקודה אחת, למה הוא הקיל אותם? היות והמשכן והמקדש עומד באחדות ישראל, כמו שידוע שבית שני חרב בשנאת חינם, היכולת של המשכן והמקדש לעמוד הוא רק באחדות. ולכן, היות וכולנו יודעים שלא היה בלי במשכן, כמו שכותבים רבותינו, והמשכן גם לאחר שבנו את המקדש לקחו את כל מה שנעשה במשכן והכניסו אותו במחילות מתחת לבית המקדש, למה זה הצליח להחזיק מעמד כל כך הרבה שנים? התשובה היא כיוון שהוא נבנה באחדות. היות והוא נבנה באחדות של ויקל משה, האחדות של ויקל משה היא נתנה את החוסן למשכן לעמוד מאות שנים בלי שחס וחלילה קרה בהם איזשהו בלי. הספורנו רק מוסיף על זה בתחילת פרשת פקודי, כותב הספורנו שהמשכן נשאר עד יומו האחרון בלי בלי, משום שכל האומנים שעשו אותו, כותב הספורנו, היו יראים ושלמים, בשונה ממקדש שלמה, שהביאו אומנים מצור ומצידון, ולכן היה בהם גם יד זרים, לכן אחזה בהם יד אדם. אבל המשכן שנעשה מראשיתו רק על ידי
חכמי לב ורק על ידי רעים ושלמים, לכן לא היה בהם שום פחת ובלי, כך כותב הספורנו בתחילת פרשת פקודי. לפני שניכנס לעומק העניין של פרשת השבוע, היום היינו רוצים להקדיש את השיעור לנושא של שבת. זה הנושא המרכזי שנעסוק בו בסייעתא דשמיא, במבט שמחבר בין שבת למקדש, בין שבת למשכן. זה הנושא המרכזי שנעסוק בו. אבל לפני שנגיע אל מרכז הנושא, קודם כל להקדים הקדמה שכל המפרשים דנים כאן בתחילת הפרשה. למרות שכבר הזכרנו נקודות, אי אלו נקודות מהעניין הזה בשנה שעברה, אבל אנחנו רוצים להרחיב ולהעמיק בדברים, לאור דברים נפלאים שכותב רבי צדוק יוסף מלובלין בספרו פרי צדיק בפרשת השבוע באות ח'. רק לפני זה רק נקדים הקדמה. כל המפרשים כולם, ממש כל מפרש שתפתחו בפרשת השבוע, לכולם אותה שאלה. למה משה רבינו פותח בציווי השבת? זה הציווי הראשון שלו, ורק לאחר מכן הוא מדבר על המשכן. משה רבינו מקדיש שני פסוקים בפרשה לעניין השבת: ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם, כל העושה בו מלאכה יומת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. שואלים כל המפרשים כולם, הקדוש ברוך הוא, כשהוא אמר למשה רבינו, הוא אמר למשה רבינו את הסדר הפוך. קודם כל הוא אמר לו משכן, ולאחר מכן הוא אמר לו שבת. פרשת תרומה תצווה, כתוב קודם כל משכן. השבת מופיעה רק בפרשת כי תישא. לאחר שגומרים את כל ענייני מלאכת המשכן, מקווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו את השבת, פרק ל"ד, פסוק י"ג: ואתה דבר את בני ישראל לאמור, אך את שבתותי תשמורו, כי אותי בני וביניכם. לאחר ציווי המשכן, תרומה תצווה, כי תישא שבת. משה רבינו הפך את הסדר. משה רבינו אומר לעם ישראל קודם כל שבת, ורק לאחר מכן משכן. כל המפרשים שואלים, למה משה רבינו שינה את הסדר? התשובה הנפלאה שמביא המשך חוכמה, הוא מביא דבר ראשון מה שכתוב בספר סידים בעוד כתקס"ה. כותב ספר סידים: אם אתה רוצה להגיד לבן שלך להביא משהו מהמכולת, הדבר שהכי חשוב לך, תגיד לו את זה האחרון. אם אתה אומר לו להביא חלב ביצים מטריות ושמפו וגם גבינה 5% ושוקולד למריחה, נתת לו 8 פריטים, אם אין לו עת לכתוב את זה ורק אמרת לו את זה בטלפון, הסיכוי שהוא יביא את כל הפריטים שואפים לאפס. ודאי שהוא ישאיר 2-3. אבל בכל אופן, מכל מה שאמרת, יש לך דבר שהכי חשוב, תלוי מה. אם אתה לפני קפה, אז חשוב לך החלב. אם אתה לפני שאתה עושה קיגל ירושלמי, אתה צריך את היטריות. אם אתה לפני עוגה, אתה צריך את הביצים. תלוי מה אתה צריך כרגע, SOS. אם אתה רוצה שהוא יזכור, הדבר שהכי חשוב לך, אומר ספר סידים, תגיד לו אחרון. מה שאמרת אחרון, זה יישאר בתוכו. הראיה, מביא הספר סידים, פרשת השבוע. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו קודם כל משכן ואחרי זה שבת. מה משה רבינו מתחיל? מתחיל בשבת. סימן שהדבר האחרון שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, את זה משה רבינו התחיל. מכאן ללמדך, אומר ספר סידים, שאם אתה רוצה לומר לדבר שמישהו יזכור, תגיד לו את זה אחרון. מה שתגיד לו אחרון, זה הוא יזכור ראשון. כך כותב ספר סידים. מביא אותו המשך חוכמה בתחילת פרשת ויקר. רש"י שואל, למה פתח משה רבינו בעניין משכן תחילה? אומר רש"י, ללמדך שאין עשיית המשכן דוחה שבת. שלא תחשוב לרגע ציוויתי אותך לעשות משכן, שתחשוב שזה דוחה שבת. אומר, לא, זה לא דוחה שבת. לכן אני מצווה אותך לשבת, לשבת קודם, שגם אם תגיע, גם אם ציוויתי לך לבנות משכן, זה לא דוחה שבת. כך כותב רש"י. שואל הכלי יקר, אני לא מבין, ואם זה היה כתוב בסוף הפרשה, לא היית יכול ללמוד שזה לא דוחה שבת. הכלי יקר לא שואל את זה, אבל זו אותה שאלה נמצאת גם בפרשת כי תישא. בפרשת כי תישא, שכתובה השבת לאחר המשכן, מה כתוב בתורה? ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותי תשמורו. מה זה אך את שבתותי תשמורו? אומר רש"י, כל אחים ורקים מיעוטים. זה בא למעט. מה זה בא למעט? אומר רש"י, אף על פי שתהיו רדופים בזריזות המלאכה, שבת אל תידחה מפניה. לכן באה התורה ואומרת, אך את שבתותי, למרות שאני מצווה אותך למשכן, אף על פי כן השבת לא נדחית. שואל אם ככה הכלי יקר, אז למה להקדים את השבת לפני המשכן כדי שתדע שלא מחללים שבת? גם אם תכתוב את השבת אחרי זה, גם תדע שלא מחללים את השבת. רק הכלי יקר מביא את השאלה ביתר תוקף.
בפרשת קדושים כתוב, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו. אומרים חז"ל, למה נסמכה פרשת שבת לכיבוד אב ואם? שאף על פי שאני מצווה אותך לשמור, לשמור בשמוע בקול ההורים, אם יאמר לך האבא לחלל שבת, אל תשמע בקולו. לכן כתוב, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו. אומר הכלי יקר, אם ככה, על פי מה שכותב רש"י, שרק אם כתוב בהתחלה אתה יודע שהשבת לא נדחית מפני זה, אז צריך לומר ככה, את שבתותיי תשמורו, איש אמו ואביו תיראו, שגם אם מצווה אותך על השבת, אל תחלל. אף על פי שכתוב השבת אחרי כיבוד אב ואם, לומדים חז"ל, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו, אף על פי שאומר לך לחלל את השבת, אסור לך לחלל. יוצא שגם אם השבת כתובה אחר כך אתה יכול ללמוד אותו דבר. אז למה שינה משה רבינו ממה שציווה אותו הקדוש ברוך הוא? כך שואל הכלי יקר. הכלי יקר אומר תירוץ, רק תכף נגיע אליו. בספר פרדס יוסף מצאתי דבר נפלא להסביר מדוע משה רבינו מקדים את השבת לפני המשכן. ידוע לכולם, בפרשס בשלח מגלה הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו שמתחיל לרדת ממחר, מתחיל לרדת מן. מן, כל אחד ייקח עומר לגולגולת, כך נאמר שם הפסוק, אומר הקדוש ברוך הוא, הנה ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, למען אנסינו הילך בתורתים לו. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, והיה ביום השישי, והיה משנה אשר ילקטו יום יום. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, כל יום ירד מן, אבל ביום שישי יורד מנה כפולה, גם בשביל שבת, כי בשבת לא יורד המן. משה רבינו מודיע לבני ישראל, הוא מודיע להם רק דבר אחד, מהיום יורד מן יום יום. לגבי יום שישי מנה כפולה, משה רבינו לא מודיע להם. הוא לא מודיע. מה קרה? הגיע יום שישי בבוקר, עם ישראל רואה, יש מנה כפולה של מן. מה זה? במקום עומר, שני עומרים. חשבו, יש מבצע בסופרמרקט, אחד פלוס אחד, מה פתאום, היום נחת לכל אחד שתי מנות. רצו למשה רבינו, שאלו אותו, מה זה? אומר, לא. היום, יום שישי, ירד מנה כפולה, כי מחר שבת, מחר לא תמצאו, ירד לכם מנה גם עבור השבת. למה אתה לא מודיע להם את זה מההתחלה? הרי כשהקדוש ברוך הוא ציווה אותך, הוא אמר לך, ירד יום יום, וביום שישי ירד פעמיים, גם עבור שבת. למה משה רבינו לא אומר את זה לבני ישראל, ומעלים את המידע הזה עד יום שישי בבוקר? עד כדי כך שהאור החיים הקדוש שואל, האם אין זה נביא שכובש נבואתו? אם הקדוש ברוך הוא אומר לך, תגיד לבני ישראל, אז למה אתה מעלים מהם? הרי זה כנביא שכובש נבואתו, שאלת אור החיים הקדוש. אומר אור החיים הקדוש, זה לא שאלה, כי הקדוש ברוך הוא לא אמר לו. לא כתוב שם, דבר אל בני ישראל לימויר. אם היה כתוב לימויר, אז הוא צריך להגיד להם, לא כתוב לימויר. אבל אם קודש של אור החיים, גם אם לא כתוב לימויר, למה הוא לא אמר להם את זה? למה הוא העלים את זה? אז לאור החיים יש תירוץ נפלא, מי שירצה יעיין באור החיים בפרשת בשלח. אומר הפרדס יוסף, משה רבינו הרגיש שמשהו העלים מבני ישראל, שעתיד לרדת ביום שישי מנה כפולה, הוא כביכול פגם בקדושת השבת. ודרכם של צדיקים בדבר שבו הקלקלו בו לתקן. כמו שמשה רבינו השתמש במילה אז, שנאמר מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך הרע לעם הזה, אמר משה, באז קלקלתי ובאז אני אתקן. שנאמר אז ישיר משה. דרכם של צדיקים במילה שהם מקלקלים בו הם מתקנים. חטאו באלה אלוהיך ישראל ומתקנים באלה הדברים אשר דיבר משה. קלקלו ויקהל עם על הארון ומתקנים ויקל משה. כל דבר באותה מילה, באותו מטבע, בו בא התיקון. הנשיאים התאחרו להביא את התרומות למלאכת המשכן, אז הקורבנות הם מקריבים ראשונים. בדבר שבו הם קלקלו, בו הם תקנו. היות ומשה רבינו העלים מהם את המידע של השבת בפרשת בשלח, אומר הפרדס יוסף, לכן כאן במשכן, עוד לפני שהוא מצווה על המשכן, דבר ראשון הוא מצווה אותם על שבת. למה? אם שם אני המתנתי עם השבת ולא גיליתי להם את זה רק ביום שישי, עכשיו שאני מצווה אותם על מלאכת המשכן, אף על פי שהקדוש ברוך הוא אמר קודם משכן ואחרי זה שבת, אני מקדים את השבת לפני המשכן. ככה כותב הפרדס יוסף תירוץ נוסף. בא קליוקור ואומר תירוץ נפלא. הקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו קודם משכון ואחרי זה שבס, כי הקדוש ברוך הוא דואג לכבודם של ישראל, והמשכן הרי מהווה כפרה על חטא העגל. אלה פקודי המשכן, משכן העדות. למה נקרא עדות? עדות לכל באי עולם ששכינה שורה בישראל, שהקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל.
יוצא שהמשכן זה לכבודם של ישראל, שהקדוש ברוך הוא משרה את השכינה שם. אז אם זה לכבודם של ישראל, לכן הקדים הקדוש ברוך הוא את כבודם של ישראל לפני הכבוד של עצמו. כי ציווי על שבת זה כבודו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפח. זה כבודו של הקדוש ברוך הוא. ומוישה רבינו ואומר לו, הקדוש ברוך הוא הקדים משכון לפני שבת. אני מקדים את כבודו של הקדוש ברוך הוא לפני כבודו של ישראל. הולך משה רבינו ומקדים את השבת לפני המשכון. למה? כי משה רבינו דואג לכבודו של הקדוש ברוך הוא. לכן משה רבינו מקדים את השבת לפני שהוא מתלווה על המשכון. וזה הדרך, האמת שהקליוקר לא מביא את זה, אבל זה מופיע בכמה וכמה מקומות בתורה. פעם אחת זה מופיע בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, לקחת מן הדם של קורבן פסח ולשים על שתי המזוזות והמשקוף. בשעה שמוישה רבינו מצווה אותם בפרשת בוי, משה רבינו הופך את הסדר. והוא כותב, והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות. רק אומר לו קודם שתי מזוזות ואחרי זה משקוף. אז אומרים חז"ל, המשקוף הוא כנגד הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר להם, נשים קודם על המשקוף, קודם על המזוזות ואחרי זה על המשקוף. משה רבינו אומר, לא, קודם הקדוש ברוך הוא, קודם משקוף ואחרי זה המזוזות. אותו דבר תמצאו בפרשת חוקס, אותו דבר. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו לעשות שרף. מוישה רבינו במקום שרף עושה נחש. אם הקדוש ברוך הוא אומר לך שרף, למה אתה עושה נחש? כי השרף הוא מי שפוגע בתלמידי חכמים. כמו שכתוב במשנה באובס, שמי שפוגע בתלמידי חכמים, לחישתה נחישת שרף. אז לכן אומר לקדוש ברוך הוא, קח לך זה ותעשה שרף. משה רבינו אומר, צריך למחות על כבודו של הקדוש ברוך הוא, לכן הוא שם נחש נחושת. יוצא שכל אחד דואג לכבוד של השני. הקדוש ברוך הוא דואג לכבודו של ישראל, ולו ישראל דואגים לכבודו של הקדוש ברוך הוא. אל זה תירוצו של בעל הקליוקו. ישנו תירוץ נוסף שמופיע באור החיים הקדוש. אומר האור החיים הקדוש, למה קדמה שבת? למה קדמה שבת למשכון? היות ועם ישראל חטאו בעגל. והחטא בעגל מהווה כפירה בכל התורה כולה, שכל המוידה ואבוידה זורה כקויפר בכל התוירו כולו. איך מתקנים את זה? צריכים למצוא מצווה, אומר האור החיים הקדוש, ששקולה כנגד כל התורה כולה. איזה מצווה שקולה כנגד כל התורה כולה? שבת. כתוב במדרש, מדרש רבה בשמות רבה פרשה חפי, שקולו השבוס כנגד כל התוירו כולו. אם שקולו השבוס כנגד כל התוירו כולו, אמר מוישה רבינו, אם צריכים לכפר על חטא העגל, שחטא העגל היה כפירה בכל התורה כולה, צריכים למצוא מצווה ששקולה כנגד כל התורה כולה. לכן בא מוישה רבינו וציווה על השבת לפני המשכון. ממשיך האור החיים הקדוש ואומר, כדי איתה בגמורה בשבת. אומרת הגמורה בשבת, כל השומר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו, שנאמר שומר שבת מחללו, אל תקרי מחללו, אלא מחול לו. אז אם ככה בחר מוישה רבינו לצוות על השבת קודם, אם ישמרו את השבת, יביאו מחילה על חטא העגל. כך מדבר האור החיים הקדוש בדברים נפלאים, מי שירצה יעיין שם בפנים. אנחנו רוצים לרעיון נפלא שמופיע ברב צודק הכהן. כותב רב צודק דבר עמוק מאוד, אבל כדאי להתעמק כדי להבין מה הוא רוצה. היסוד של רב צודק מופיע בפרי צדיק באות ח', הוא מבסס את הדברים שלו על גמרא במסכת שבת בדף ס"ט עמוד ב'. שם מביאה הגמרא מחלוקת, מה הדין? אם אדם היה מהלך בדרך או במדבור ואינו יודע מתי שבת. לא יודע, נפל ממטוס, צנח, ישן שבוע רצוף, לא יודע, התעורר, הוא לא יודע איזה יום היום, לא יודע איזה שעה, אין לו טלפון. אין לו אמצעים שיכול לתקשר עם הסביבה, לא יודע מתי שבת. מה עושים? אז יש מחלוקת תנאים. אומרת הגמרא, דעה אחת אומרת הגמרא, אמר רב הונא, היה מהלך בדרך או במדבר, ואינו יודע מתי שבת, מונה שישה ימים ומשמר יום אחד. וכך דרך אגב נפסק בשולחן ערוך, סימן שמ"ד, סימן א'. חי ברב אומר, משמר יום אחד ומונה שישה. הוא שומר שישה ימים, מונה יום אחד לשבת, ואחרי זה מתחיל למנות שישה ימים, ואחרי זה שוב פעם שבת. שואלת הגמורה, במאי כמפלגי, מה שורש המחלוקת? אומרת הגמורה, מר סבר כבריאתו של עולם, ומר סבר כאדם הראשון.
פירוש. מה סבר כבריאתו של עולם? אתה, יעקב, התעוררת עכשיו, אתה לא יודע אם שבת או לא, מה היה בבריאתו של עולם? הקדוש ברוך הוא קודם כל שישה ימים ברא את העולם, ביום השביעי שבת בי נפש. תתחיל לספור, ראשון, שני, שלישי, רק תגיע, שישי, תעשה שבת. מה סבר? כי האדם הראשון, האדם הראשון מתי נברא? ביום שישי בצהריים. בשעה השביעית הקדוש ברוך הוא נפח בו נשמה. איפה אתה נמצא? עכשיו אתה כביכול אדם הראשון. התעוררת עכשיו, אתה לא יודע איפה אתה נמצא, אתה יום שישי מבחינתך. כרגע אתה אדם הראשון, התעוררת, מה עשה האדם הראשון כשהוא התעורר? אחרי שלוש שעות היה לו שבת. אז גם אתה עכשיו תעשה שבת ביום הקרוב. זה המחלוקת, האם כבריאת העולם, או הדין הוא כאדם הראשון. זה גמרא מפורסמת בשבת, דף סמ"ט, עמוד ב'. מה עושים עם יום כיפר, מה עושים עם סוכס, מה עושים עם פסח, הכל סוגיות הלכתיות, אם הוא לא יודע מתי שבת, אז איך הוא חוגג פסח, מה עם יום כיפר. לקיצור, סוגיות הלכתיות סבוכות מאוד שמדברים מפרשים שם, בסוגיה בגמורי מסכת שבס. בא רב צודק הכהן ואומר דובור נפלו, והנה תראה את ההבדל של פרשס תרומו תצווה לפרשס ויקל פקודי. בתרומו תצווה הקדוש ברוך הוא מצווה קודם כל משכון ואחרי זה שבס. בפרשת ויקל פקודי מצווים קודם כל שבס ואחרי זה משכון. למה? כי פרשס תרומו תצווה זה כבריאתו של עולם, ופרשס ויקל פקודי זה כאדם הראשון. אני אחזור. פרשס תרומו תצווה, קודם כל יש משכן, שישה ימים עושים משכן, לאחר מכן בא פרשס כי תיסו ומצווים על השבת. בפרשס ויקל פקודי שם השבת קודם. למה? כי האדם הראשון, האדם הראשון מה מצא דבר ראשון? שבת. אם הוא מצא קודם כל שבת, מויש רבינו מצווה על שבת, אחרי זה בא משכון. זה המחלוקת בין אדם שלא יודע מתי שבת, האם כבריאתו של עולם או כשבת של אדם הראשון. בא רב צודק ואומר דובור נפלו, נפלו פשוט גאונות. הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית רצה לברוא עולם כדי להשרות בו את השכינה בשבת, לרדת ולהשרות את שכינה כאן בתחתונים, כמו שאומרים חז"ל בבראשית רבו. עיקר בריאוסוי של אוילום כדי להשרות שכינה בתחתונים. אלא מה? בא האדם הראשון וחטא ביום השישי, הוא מנע את השראת השכינה, אז אין השראת שכינה. אם אין השראת שכינה, עכשיו זה נדחה עד מתי? עד ראש חודש ניסן. בראש חודש ניסן התחילה השראת השכינה, אחרי 2449 שנים, חזרה השראת השכינה פעם ראשונה כאן בעולם הזה. איפה זה התחיל? ביום הראשון שהמשכן התחיל לפעול, שנאמר, ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. אומרים חז"ל, בבריאת העולם כתוב ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד. במשכן כתוב ביום הראשון. אם כתוב ביום הראשון לבריאה אחד, היה צריך להיות ביום השני יום שניים. למה כתוב ביום השני יום שני ושלישי, וביום הראשון כתוב אחד? אומרים חז"ל, כי העולם לא הושלם עד שהקדוש ברוך הוא ישרה את השכינה, כי עד שלא הגיע המצב שלמענו נברא העולם, כדי להשרות את השכינה בתחתונים, אז אין יום ראשון. מתי יש יום ראשון? מתי שהקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו, עד יש יום ראשון. מתי הוא ישרה את שכינתו? בראש חודש ניסן. אם ככה, ויהי המקריב ביום הראשון, נחשון בן עמינדב. זה תחילת השראת השכינה. אם אלה פני הדברים, אומר רב צודק, והיה השם יתברך עוסק בימי המעשה במלאכת המשכן, שכל העולם נברא להיות משכן לשכינה בתחתונים, ואחר כך באה השבת, וציווה השם יתברך לישראל, נוחו ביום הזה שבת, כי יחדנייך יענה. נוחו בשבת, כמו שאני נחתי, שישה ימים עשיתי עולם, רציתי לבנות משכן להשראת השכינה, בשבת אני נחתי, גם אתם עתו לעשות אותו דבר. והיינו שציווה הקדוש ברוך הוא לישראל, שגם הם יעסקו בימי המעשה במלאכת המשכן, ואחר כך ינוחו בשבת. אבל אדם הראשון, שקלקל בשישי, ניתן לו השבת שיוכל לתקן הקלקול. ואחר כך יזכה להכניס קדושה לששת ימי המעשה, שכל מה שיעשה יהיה מלאכת המשכן על ידי כוונה לשם שמיים. אומר רב צודק, אחרי החטא אמר הקדוש ברוך הוא ניתן לך שבת, ומהשבת תמשוך קדושה לששת ימי המעשה. פירוש, אומר רב צודק, כותב הרמב״ם, שכל מעשיו של האדם יהיו לשם שמיים. אוכל כדי שיהיה לו כוח להתפלל, יושן כדי שיהיה לו כוח ללמוד, מתפרנס כדי שיוכל לפרנס את בניו ולחנך אותם לתורה,
כל מעשיו יהיו לשם שמיים. כל ההשפעה הזאת, אומר רב צודק, יונקת מהשבת. אחרי חטא אדם הראשון, שבת האדם הראשון וששת ימי המעשה. עד כאן דברי רב צודק בקטע הראשון. והנה, תמצא שבמויצי שבת, אחרי שמתפללים מעריב, אומרים, והינו עם השם אלוקינו עלינו, מעשה עדינו קונה עלינו. תימא לי, מה פתאום אומרים והינו ים? פשוט מאוד. כשם שמוישה רבינו, כשהוא סיים את עשיית המשכן, כתוב בפרשת פקודי שהוא בירך אותם, מה הוא בירך אותם ומה הוא אמר? והינו ים השם אלוקינו עלינו, הוא אמר והינו ים. אתה יוצא עכשיו לאחר חטא אדם הראשון. לאחר חטא אדם הראשון, אז מהשבת אתה מתחיל עכשיו למלות משכן. סיימת את השבת, לכן אתה אומר והינו ים השם אלוקינו, כמו שמוישה רבינו בירך אותם בשעה שסיימו את המשכן. ואכן הוא בירך אותם שתשרי שכינו מעש ידיכם. ובשבת שנשאר בזמן כמו המקדש בעולם, ואף אחר הקלקול שוכן השם יתברך בשבת בלב בני ישראל. לכן מבקשים ממויצי שבת, והינו ים השם אלוקינו עלינו, שתשרי שכינו במעשה ידינו, ובימי החול יהיו כל מעשינו לשם שמיים. ויהא כמלאכת המשכון, וכדרך שנאמר, לחסויז בנו ים השם, ולבקר בחולוי. אלה דבריו הנפלאים של רב צודק הכהן. רק לזה אפשר להוסיף עוד נקודה אחת. ידוע לכולם שחטא העגל וחטא אדם הראשון יונק מאותו שורש. את הדברים האלה כותב רב חיים מוולוז'ין בנפש החיים. אומר רב חיים מוולוז'ין, כתוב פסוק בספר הושע, כתוב בספר הושע בפרק ו', והמה כאדם עברו ברית. אומר הנביא הושע, חטא העגל הוא בדיוק כמו אדם הראשון. מה עשה אדם הראשון? אדם הראשון חטא, ובעקבות החטא הזה בא נחש והטיל זוהמה בחווה. אומרת הגמרא בשבת קוף מ"ו, במים עד הר סיני פסקה זוהמתם. כמה זמן? 40 יום. אבל כעבור 40 יום חזרה הזוהמה כתוצאה מחטא העגל. יוצא, אומר רב חיים מוולוז'ין, שאותה זוהמה שהטיל הנחש אצל אדם הראשון, אותו זוהמה יש בחטא העגל. אז והמה כאדם עברו ברית, זה הכל אותו יסוד. אם ככה יוצא, שאם זה אותו יסוד לאותו חטא, אומר רב צודק הכהן, יסוד נפלא. לפני החטא של אדם הראשון, לפני חטא העגל, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, קודם כל משכון, ואחר כך שבת. אבל לאחר חטא העגל, שזה כמו החטא של אדם הראשון, אז חוזרים, אומרת הגמרא, מר סובה כבריאוסו של אוילום. אז מה בריאוסו של אוילום? קודם כל שישה ימים ואחרי זה שבת. אך אמר סובה כאדם הראשון, קודם כל שבת ואחרי זה המשכון. לכן בפרשת ויקל פקודי מקדים משה רבינו את העניין של שבת לפני הנושא של משכון. אלה הדברים הנפלאים של רב צודק הכהן מלובלין בפרי צדיק באות חטא. רבותיי, עוד נקודה אחת שרב צודק כותב בחצי שורה, והאוזניים לתורה מרחיב בזה בעוד שתי שורות, ומזה נוכל לפתוח את הנושא. והנה, למה הוא לא גירש אותו? איפה רצית שהוא יגרש אותו? שאלה טובה, לא חשבתי על זה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. אם הוא לא גירש אותו, אתה מבין שהוא לא יכול לגרש אותו, לא? טוב, רבותיי, בואו נקדם עוד נקודה אחת. כותב רב צודק בתוך הדברים שלו, הוא כותב דבר נפלא. דעו לכם, הוא אומר, וכשם שהשבת קדוש בקדוש הזמן, קדוש בסמי קדוש בקדוש הסמוקוים. ישנם שני קדושות, יש קדושה שנקראת קדושת הזמן, וזה שבת, ויש קדושה שנקראת קדושת המקום, זה מהמשכון. בא ספר אוזניים לתורה, בלי להזכיר את רב צודק מעצמו, ואומר, והנה השבוס והמשכון מטרה אחת להם, לקדש את בני ישראל, ולהשיב את טיבם לאביהם שבשמיים, על ידי שפע קדושה וטהרה. אלא שהשבת היא קדושת הזמן, שבו אנחנו שוכחים עולם ומלואו, ועוסקים בתורה ומצוות, ומקדשים את נשמותינו בקדושת הזמן, לעומת זה המשכון והמקדוש הם קדושה סמוקוי, שהחוטא שנפגמה נשמתו בא אל הקודש ומקדשה ומטהרה, וג' פעמים בשנה חייב לעלות, שנאמר שלוש פעמים בשנה יראה כל זכוכה,
עד כאן קטע ראשון באוזניים לתורה. וקדושס הזמן, שבס, נתקדשה בראשית הבריאה, ויברך אלוקים את יום השביעי. ונצטבינה הלאו במורו, ובמים הדר סיני, והיא קדמה לקדושת המקום. זה קדם לעניין של משכן. וכשבא הקדוש ברוך הוא לצוות את בני ישראל לקדושת המקום, לבנות בית לשמו, אפשר שיעלה על דעת בני אודום, שמעתה אין צורך בקדושס הזמן. לא צריך יותר את קדושס הזמן. למה לא צריך את קדושס הזמן? אם אתה רואה שיש קדושת מקום, והמקום הוא מהווה כפרה על עם ישראל, אז לא צריך יותר את קדושת המקום, אז לא צריך יותר את קדושת הזמן. למה? שאפשר להתקדש ולהתאר את הנשמה בכל ימות השבוע במקום קדוש. לפי כך באה הקדומה שקדושס המוקוים באה כתוספת לקדושס הזמן, אבל לא לבטל חס וחלילה את קדושת השבת. ונתנה התורה טעם לזה, שהשבת היא בכל מושבותיכם, בארץ ובחוץ לארץ, אבל קדוש הסמוקו אם אפשר להתאר ולהתקדש רק בזמן שבית המקדש קיים. אומר הספר, אומר האוזניים לתורה דבר נפלא. דע לך, למה אתה מביא קודם כל את עניין השבת ורק לאחר מכן את עניין המשכון? מסיבה אחת פשוטה, כי השבת נמצאת בכל מקום בארץ ובחוץ לארץ, בכל עת ובכל שעה. אבל המשכון נמצא רק מתי שיש משכון ויש מקדוש. בזמן שאין משכון ומקדוש אין את הקדושה הזאת. לכן באה התורה ומקדימה את עניין השבת לפני המשכן. למה? כדי לומר לך שקדושת הזמן היא נצחית, וקדושת המשכון והמקדוש זה רק מתי שיש את המקום הזה. הייתי מעלה על דעתי, אומר האוזניים לתורה, היות ויש לך את קדושת המוקוים, יש לך את המשכון ואת המקדוש, אז כביכול נפגע משהו בקדושת השבוס. בא מוישה רבינו ומקדים את קדושת השבוס לפני קדושת המשכון. רבותיי, בוא נלך לרעיון נשגב, שממנו נתחיל להבין מה זה החיבור של שבס עם משכון, מה החיבור של שבס ומקדוש. ברבינו בחקי בקד הקמח, הוא כותב כמעין כתב חידה. קודם נאמר את הכתב חידה, ואחרי זה ננסה לפענח אותו, למרות שהוא עצמו מדבר עליו. והנה, הפוגם בנקודת האמצע שלי, אני פוגם בנקודת האמצע שלו. כתב חידה. מי שידגום בנקודת האמצע שלי, אני פוגם בנקודת האמצע שלו. מה זה נקודת האמצע שלי, ומה זה נקודת האמצע שלו? אומר רבינו בחיי, קדושת האמצע שלי הוא שבס, וקדושת האמצע שלכם הוא משכון, הוא מקדוש. אם אתם תפגמו בשבת שהיא האמצע שלי, אני פוגע במקדוש שהוא האמצע שלכם. עכשיו נתחיל לפענח מה כותב רבינו בחיי. אומר רבינו בחיי, והנה בית ראשון נחרב בגלל אבוי דזורי גילו הרע שפיכוס דומים, גמורה ביום דפתת עמוד ב'. אף על פי כן, תפתח בספר ירמיהו בפרק י' ז', כשבא ירמיהו להסיר את עם ישראל, אף על פי שהיה שם אבוי דזור הגיעו לרע שפיכוס דומים, מה מסיר אותם? נקרא פסוק. אומר ירמיהו הנובי, בדבר השם, ואם לא יתשמעו אלי, לקדש את יום השבוס, ולבלתי שאת מסע, ובא בשערי ירושלים ביום השבת, והצעתי אש בשעריה ואכלה ארמונות ירושלים ולא תכבה. מזהיר ירמיהו הנובי את עם ישראל, אם יחללו שבת, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשרוף את בית המקדש. למה? שואל רב רבנו בחיה בקד הקמח, יש אבוי דזורי, יש גילוי עריות, יש שפיכות דמים, הכל תלוי בשמירת שבס. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם שומרים את האמצע שלי, אני שומר את האמצע שלכם. מה זה אמצע שלי, מה אמצע שלכם? אומר רבנו בחיי, שבס היא נקודת האמצע. למה זה אמצע? פשוט מאוד. אומר רבנו בחיי, בוא נראה דבר ראשון, למה ירושלים, למה בית המקדש נקרא אמצע? כתוב במדרש ומופיע בזויר בפרשה סטרומו, אמצעי זה, ארי קדישה אמצעי זה דאלמה, ארץ ישראל הוא אמצע העולם. ואמצעית דארה קדישה יהיו ירושלים, ואמצעית ירושלים הוא בית המקדש, ואמצעית דבית המקדש קודש הקודשים. אמצע, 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 השפיץ של האמצע בית המקדש וקודש הקודשים.
מה האמצע שלי? שבת. שבת זה נקודת האמצע. רבותיי, חינו של רבנו בחיה. אף על פי שאתה יודע לספור מ-1 עד 7, ואם אתה יודע שאתה רוצה אמצע, אז אין אמצע ב-7. אמצע אתה רוצה הוא 3.5. איך מסתדר לך אמצע 7? אומר רבנו בחיה, אתה לא יודע לרשום, אתה לא יודע למה אמצע נקרא 7, נקרא אמצע. המנוירו יש בה 7 קנים, אומר רבנו בחיה. 3 מצד אחד ו-3 מצד שני. לאיפה כל הקנים פונים? כולם פונים לנקודת האמצע. אז יש 7 קנים. מהי האמצע? האמצע הוא הקנה המרכזי שכולם פונים אליו. 3 ימים בשבוע מצד ימין ו-3 ימים בשבוע מצד שמאל. השבת היא האמצעית. רבו יצאת להתקשר לכל בתי המלון, להגיד להם שימחקו מהלקסיקון. הם כותבים בתחילת שבוע וסוף שבוע. סוף, זה לא סוף שבוע. אומר רבנו בח, יש לך טעות במקור, זה אמצע השבוע. שבת זה האמצע. אתה רוצה לדעת שאני צודק, אומר רבנו בחיה, אני אראה לך הוכחה. עד מתי אפשר לעשות עבדולת? עד יום שלישי. מה יש ביום שלישי? מה יש ביום שלישי? השבת נמשכת עד יום שלישי. ממתי מתחילה השבת? ביום רביעי. מאיפה אתם יודעים? לחון רננו אומרים רק האשכנזים. מהאשכנזים אי אפשר להביא ראיה. הראיה שרבנו בחיה לא מביא את זה. אם רבנו בחי לא מביא את זה, אתה מביא שמהלכון ערן לא אי אפשר להביא ראיה. אז אשכנזים אומרים ביום רביעי אין לקמות השם, אבל מוסיפים את הפסוקים שלכון ערן אלו להזכיר חושבה שבת, אבל מרן הבית יוסף לא מביא את זה. רבנו בחי מרבותינו הראשונים לא מביא את זה. אז מאיפה הוא לוקח את ההלכה הזאת? מהלכות גירושין. גירושין. איך מגיע גירושין לשבת? תכף תראו. האומר אחד לאומר לשליח שלו לכתוב גט לפני השבת. הוא רוצה לגרש את אשתו ששבת תהיה גרושה. ממתי מתחיל לכתוב? אומר השולחן ערוך, באבן או עזר, בסימן קוף מם דלת, סימן ווב, כותף המחבר. אם אמר לו לפני השבת, בימים רביעי, חמישי, שישי. הוא אמר לו לאחר השבת, אם זה לאחר השבת, מתי זה? ראשון, שני, שלישי. אם ככה אומר רבנו בחיה, אז תגיד, ממתי מתחיל שבת? מתחיל שבת, על פי השולחן ערוך, מתחיל שבת מתי? מתחיל שבת, וראשון, שני, שלישי, מתחיל שבת, ורביעי, חמישי, שישי, עד מתי זה נמשך? עד שלישי, הראיה שהבדלה גם כן עושים. יוצא שהשבת מתחילה ברביעי ומסתיימת בשלישי. אם היא מתחילה ברביעי ומסתיימת בשלישי, עד מתי זה האמצע? שבת זה האמצע. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה פוגע באמצע שלי, אם אתה פוגע בשבת שהיא האמצע שלי, אני פוגע באמצע שלך. מה האמצע שלך? בית המקדוש, אם אתה תחלל שבת, אומר הנביא בדבר השם, אני אשרוף לך את בית המקדש. אם אתה פוגע באמצע שלי, אני פוגע באמצע שלך. אלה רבנו בחיה בקד הקמח בהרחבה נפלאה. וגזירה סגירו שברת ישראל, כותב רבנו בחיה שם בקד הקמח. מגיע בעקבות חילול שבת. למה? כי השבת נקראת יום מנוחה, וינח ביום השביעי. וארץ ישראל נקרא, ולא באתם עדתה אל המנוחה ואל הנחלה. אם אתם לא שומרים על יום המנוחה, אני אגרש אתכם מהארץ הזאת, שלא יהיה לכם כאן מנוחה. רבנו בחיה בתחילת פרשת שמויס, הולך על אותו קו במהלך לגמרי אחר, אבל פשוט הדברים משתלבים. תימה לי, שואל רבנו בחיה. ואלה שמות בני ישראל אבי מצרים, את יעקב אישו בתובהו. ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין. תימה לי, בנימין? מה פתאום נכנס כאן בנימין? בנימין נולד אחרון, שים אותו אחרון. פתאום הוא מופיע אחרי בני לאה, פתאום מופיע בנימין. יוסף מופיע הרי בסוף, ויוסף היה במצרים. פתאום מופיע שביעי, שביעי הוא בנימין. שואל רבנו בחיה, למה הוא שביעי? אומר פשוט מאוד. אם אתה אומר שנקודת האמצע של השביעי נמצאה, זה בית המקדוש, זה הנקודה האמצעית. בחלקו של מי נמצא בית המקדוש? של בנימין. אז הוא חייב להיות שביעי, כי הוא הנקודה השביעית. אם הוא הנקודה השביעית, אז בית המקדוש חייב להיות בחלקו. לכן באה התורה כותבת, ראובן שמעון לוי, ואחרי זה בנימין שביעי, כי בית המקדוש נמצא בחלקו. אם בית המקדוש נמצא בחלקו, אז הוא השביעי. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם משמרים את האמצע שלי, אני משמר את האמצע שלכם. אם אתם לא שומרים, אז אני פוגע. עד כאן דבריו של רבנו בחיה, בקיצור נמרץ. על פי מה שמצאנו, יש לנו כאן הקבלה נוספת בין שבת לבין משכון.
אם ההגבלה הנוספת בין שבת לבין משכון, שניהם נקודת האמצע, שניהם שייכים לשביעי של נקודת האמצע. שבת שביעי והמשכון, המקדוש הוא נקודת האמצע. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם משמרים את האמצע שלי, אני משמר את האמצע שלכם. על פי הדברים האלה, נוכל ללכת לעוד שלב אחד, ובעזר השם אני חושב, שמי שלא שמע עד היום את הדברים האלה, יש לו מהשבת, שבת אחרת לגמרי. שבס פורו יהפוך להיות שבת אחרת לגמרי, החל מתשעיניים בית שבס פורו, ועד בעזר השם, עד ביאס גואל צדק. תשמעו איזה רעיון נפלא, מצאתי בספר שבס מלכסו, מצאתי שם בחלק ג' פרק ז', רעיון נשגב, פשוט מרומם את השבת לפסגות, שאדם יוצא אחרת אחרי הדברים האלה. ידוע לכולם שעונשי השבת הם העונשים הכי חמורים. הכי חמורים, מחלל שבת כאוי ודבוי דזוהר. וסקילה, את כל ענייני איסורי שבת לומדים ממשכון. כל איסורי השבת לומדים ממשכון, כל מה שעשו במשכון עשו בשבת. מביא כאן בעל הטורים בתחילת הפרשה, אלה הדבורים אשר דיבר מוישה, אלה הדבורים, זה רמז ללמתת. למה? אלה בגימטריה 36, דבורים זה 2 זה 38, הדבורים זה עוד אחד, יש לך רמז ללמתת מלאכות. כותב בעל הטורים, כתוב כאן בפרשה לעשות, כתוב חסר בב, למד 9, למד ואותיות של 9, למתת מלאכות. יוצא שכל ענייני איסורי שבת נלמדים ממשכן. אם אנחנו מדברים על נקודה מחברת בין המשכן לבין השבת, נוכל ללכת לנקודה מאוד מעניינת. המחבר בין שניהם, ששניהם מהווים ממוצעים, עד עכשיו דיברנו על אמצע, אני רוצה ללכת לנקודת הממוצע. מה זה ממוצע? המשכן הוא הממוצע בין שמיים לארץ. יש שמיים, השמיים שמיים להשם וארץ נתן לבני אדם, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו את נקודת האמצע בין השמיים לארץ. לומר לך, יש כאן בעולם הזה לקדוש ברוך הוא מקום שנקרא שמיים. למה הוא נקרא שמיים? כיוון שכאן במקום הזה עשרה ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש, במקום של השראת השכינה, יש ניסים 24 שעות ביממה. תעמוד בחצר, תראה רוח בירושלים, רוח שערה, יורד שלג. העשן של עצי המערכה לא זז לו ימינה לא שמאלה. מעולם לא אמרת, עומדים צפופים משתחווים, זבום לא נראה. מה זה? במקום של השראת השכינה הכל מתנהל בניסים. למה? כי זה הממוצע בין העולם הזה לעולם הבא. השבת גם היא ממוצעת בין העולם הזה לעולם הבא. למה? השבת ביום חול אנחנו בעולם הזה, ובשבת איפה אנחנו נמצאים? מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. השבת היא הממוצע בין עולם הזה לעולם הבא, והמקדש הוא ממוצע בין העולם הזה לעולם הבא. רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה. מה קורה לבן אדם שרוצה לברור, יש לו כוס חלב, והוא שיר את החלב בחוץ, בבוקר הוא בא, יש למעלה שכבה, גבינה. הוא רוצה לשתות את החלב, והגבינה הזאת מגילה אותו, זה בשבילו פסולת. לוקח כף, והולך להוציא רק את הגבינה, רק. באים שני אנשים, הוא לא, מה אתה עושה? בוא יראה. בורר בשבת. נו, אז אומר, אז מה? בורר בשבת, אתה חייב מיטה. אומר, מה, באמת? על מה? אומר, בסקילה. מה אתם אומרים? ככה? אז אני מוכן למות. החלב הזה, אני מוכן בשבילו למות בסקילה. הורגים אותו או לא הורגים אותו? ברר, הוציא, שתה את החלב, אמרו לו, אף על ובא, הוא יודע, אני ואף על פי כן. הורגים אותו בסקילה או לא? ודאי שכן, הורגים. רבותיי, תרצו לי לשאול שאלה. מה קורה לבן אדם שרץ אחרי חבר שלו עם סכין, הולך לשחוט אותו, הולך לדקור אותו, באים שלה, שאומרים לו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני ארוג אותו. מה קרה? הוא גנב לי חנייה. אתה הולך להרוג אותו? כן, הולך להרוג אותו. אתה יודע שאסור להרוג, מה אני יודע? אני מטרים בו, דע לך, אם תעשה את זה, אתה תיהרג, יהרגו אותך בדין. לא יודע, אני ואף על פי כן. במה הורגים אותו? סייף. מה יותר חמור? שקילה יותר חמור. להוציא גבינה מכוס חלב,
יותר חמור מלהרוג בן אדם. זאת אומרת, להוציא אוויר למישהו מהריאות פחות חמור מאשר להוציא גבינה מחלב. מה הלכה בן אדם רחמנא ליצלן, שפוי בדעתו, ניגש להיכל בית הכנסת, מוציא ספר תורה וזורק לתוך האש. מה ההלכה שלו? נשמע, כזה דבר לא חשבנו אפילו. משוגע כזה, עליו לא מדברים בכלל. לרצוח, אנחנו יודעים. אבל כזה בתורה לשרוף באש? מה ההלכה? מה עושים לבן אדם כזה? מה? או, מה? או תצטיינות, אה? מה? מלכות. על מה הוא מקבל מלכות? לאו בתורה, איזה לאו? לא תעשן כן, להשם אלוקיכם. וכי כעס השם. לקח ספר תורה, מחק שם. כמה מלכות הוא יקבל? על כל שם שהוא מחק, הוא חייב מלכות. כמה שמות יש בספר תורה? תספרו. נו, הוא יכול לקבל כל כך הרבה מלכות? לא. כמה הוא יקבל? או מנה, או שתי מנות. יביאו רופא, יעשו לו אקו לב. יראו כמה יכול לקבל, שתי מנות, שלוש מנות, 120 מלכות. כמה שיקבל, כמה שהרופא יקבע. יגיד 80, יקבל שלושה שפחות, שתיים. בראבו. שורף ספר תורה מלכס, רוצח, סייף, הוציא גבינה, סוקלים אותו. תגידו, רבותיי, זה ההיררכיה? זה הסדר פה? מה הולך כאן? אומר הספר שבס מלכס, בוא נעבור לבית המקדוש. בבית המקדש נכנס כהן לעבודה. נכנס כהן לעבודה בלי קידוש ידיים ורגליים. לא קידש את ידיו ורגליו. מה העונש שלו? מיטה. נכנס לעבודה בלי בגדים. קידש ידיים ורגליים, אבל אין לו בגדי כהן, אין לו בגדים. מה העונש שלו? בלי בגדים, מיטה. נכנס בלי בגדים, מיטה, בלי חיצת ידיים ורגליים, מיטה. הוא נכנס עם חליפה בירבלמן, 1,800 שקל. וכובע ברזלינו, חדש, עניבה. למה אומר, מה קרה? תראה איזה יופי, חליפה קניתי, איזה יופי. מה קרה? אז לא הלבשתי בגדים. לא הלבשת בגדים, חייב מיטה. נכנס ישראל, שאבא שלו לא כהן. אבא שלו בעגל היה פציבי, לא אקטיבי. הוא לא היה בשבט לוי. הוא לבש בגדי כהן גדול, וטבל בסילודים, וקידש ידיים ורגליים, ונכנס ועשה את כל כבוד לסערי, ושחט לשם הקורבן, ושחט קורבן ושם אותו על המזבח. מה הדין שלו? הזר הקרב יומת. כל פעולה במקדש, מיטה. מיטה! שבת! הוצאת גבינה, מוות. שרפת ספר תורה, מלכס. מה הולך כאן? כותב הספר שבס מלכס או רעיון גאוני. אם יש לך על היד פרונקל, היום השיטה של הרופאים, כל פרונקל מורידים. לא יודע, פרדים שזה יגדל שם איזה עצים, צמחייה, משהו. מורידים הכל. אתה בא לזה, אומר לך, תבוא מחר למשהו, פלסטיקה, הסוטה, בבקשה, תוריד. מה קורה עם הרופא? בדיוק כשהוא התחיל לחתוך את הפרונקל, קיבל טלפון, פתאום רקד לו הטלפון. נו, רקד לו הטלפון? רקד! ובלי כוונה, הוא עם הסכין, אז טיק, אחד יותר חזק, בדיוק הטלפון רקד. אז מה קרה? אז במקום סנטימטר וחצי של הפרונקל, עוד 4 סנטימטר מסביב. אז מה עושים? אז עושים לטן. לוקחים חתיכת אור, יש בנק האור, ושמים האור ומדביקים, יש היום חומרי הדבקה, מדביקים ושמים, וזה נגמר הסיפור. מה קורה למנתח מוח? פתח הגולגולת, יש לו שם גידול, יש לו פרונקל. הוא יושב עם כאלה שנורקלים ארוכים, כי שם צריכים לדעת על המילימטר. פתאום הוא מקבל טלפון, ורקד לו הטלפון. ובלי כוונה הוא חתך לא סנטימטר, אלא עוד מילימטר וחצי. מה קורה? הבן אדם הזה מה הופך להיות? זיכרונו לברכה. מה ההבדל? אומר הספר שבס מלכס, תודה לך, בית המקדש זה המוח של העולם.
כל העולם מקבל את כל התזונה שלו מהמוח שנקרא בית המקדש. משם הוא מקבל את כל ההשפעות. שם כל תקלה הכי קטנה משפיעה על כל העולמות. אומר הקדוש ברוך הוא, אם שם אתה עושה תקלה אחת, הרסת את כל העולמות. אם הרסת את כל העולמות, אז זה חייב מיתה. אותו דבר, בקדוש הסמוקוין יש קדוש הסזמן. קדוש הסזמן זה השבס. השבס הוא המקור של כל הברכות. כל הברכות, כל העולמות מתברכים מן השבת. כל פגיעה בקדושת השבת פוגעת בכל העולמות. אם ככה, יש לך מכנה משותף לעניין השבת ולעניין המשכן. שניהם שורשים, יסוד כל העולמות נמצאים שם. שבס ומשכון, יסוד כל העולמות. זה בזמן וזה במקום. עם אלה פני הדברים, נוכל להבין עכשיו יסוד נפלא. שבס הוא היום הקדוש ביותר של הקדוש ברוך הוא. דוד המלך אומר, ימים יוצרו ולא אחד בהם. דורשים חז"ל בתנא ואליהו, אומרים חז"ל, ימים יוצרו ולא אחד בהם זה שבס. היום של הקדוש ברוך הוא, היום בשבוע של הקדוש ברוך הוא זה שבת. לקדוש ברוך הוא יש ארמון. הארמון שלו הוא בית המקדש. זה הארמון שלו. זה הבית שהקדוש ברוך הוא גר שם. כי ביתי בית תפילו יקרא לכל העמים. זה הבית שלי. בבית שלי, בארמון שלי, הדינים שונים לגמרי מאשר מחוץ לארמון. בארמון מי שמתנהג בתקלה הכי קטנה, הוא פוגע בכל הישות של הארמון. לכן כל דבר שנעשה במקדוש, כל פעולה שנעשית במקדוש, פוגעת בכל העולמות. לכן העונש בכל דבר שם הוא חייב מיתה. עם אלה פני הדברים, נוכל בעזר השם לחבר את שני היסודות. אם אמרנו שהממוצע בין העולם הזה לעולם הבא הוא שבת, כי השבת הוא מעין עולם הבא, והממוצע בין העולם הזה לעולם הבא במקום הוא בית המקדש, שם הכל מתנהל בהנהלה של ניסים, השבס ומקדוש יש להם נקודת חיבור, שניהם לא רק נקודת האמצע, שניהם נקודת הממוצע. זה הממוצע בין שמיים לארץ במקום, וזה הממוצע בין שמיים לארץ בזמן. זה החלוקה שישנה בין שניהם. אם זה החלוקה שישנה בין שניהם, נוכל בעזרת השם לעשות את ההקבלה הנפלאה. כותב הספר שבס מלכה סודו ואורניפלו, שימו לב, בשבס אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בשבת, הבית שלך ברחוב רבי עקיבא הופך להיות משכן, ושם אני בא לגור במהלך השבת. בשבת אומר הקדוש ברוך הוא, אני בא לגור אצלך, הבית שלך הופך להיות משכן להשראת השכינה. בשבת אני אורח שלך, אתה אורח שלי, אתה אוכל על חשבוני, אני מזמין אותך לסעודה של הקדוש ברוך הוא אצלך בבית. מה עושים כדי להיכנן לבית של הקדוש ברוך הוא? הופך הבית שלך להיות מקדש לקדוש ברוך הוא. אז איך מתחילים את העבודה? הכהן, לפני שהוא נכנס לעבודה, רוחץ ידיו ורגליו. זה התחלה. אז מה עושים בהלכות שבת הפעולה הראשונה? רחיצת ידיים ורגליים. לכתחילה צריך ללכת לטבול במקווה. כך כתוב לכתחילה. למה? כי במשנה ביומה כתוב שאף על פי שהוא מקדש ידיו ורגליו, יש מצווה לטבול. המשנה אומרת חמש תפילות. נו, אז כתוב לנו, תשמע, לך תטבול בערב שבת. אבל מי שלא טבל, לפחות קידוש ידיו ורגליו. אדם צריך לרחוץ לפחות פניו, ידיו ורגליו, לכבוד שבת. מה הפעולה הבאה? אחרי שהכהן עושה את זה, צריך להיכנס. מה הוא צריך לעשות? ללבוש בגדי כהונה. אז מה אומרים לך לעשות לכבוד שבת? להביא בגדים? מאיפה לומדים שצריך להחליף בגדים? וכיבדתו מעשות דרכיך, וכיבדתו שלא יהיה מלבושך של שבת כמלבושך של חול. והשנייה מביאה גמורה בשבס, ורחצת וסחת ושם צמלותייך, נאמר במגילת רות, אומר רב לזר, אלו בגדי שבס. אומרת הגמורה,
החלוף אז בגדי שבס לומדים מבגדי כהונה, מיני לשינוי בגודים מן התוירו, שנאמר הוא פושס את בגודו, ולא בש בגודים אחרים, אומרת הגמורה בשבס קוף י' ד'. אומר המהרש"ו, מכאן מן התורה להחלפת בגדים לכבוד שבת. מאיפה לומדים להחליפים בגדים לכבוד שבת? מבגדי כהן. גמרת להלביש בגדים, התרחצת, מה הולכים לשלב הבא? השלב הבא, בביס המקדוש מדליקים נרות. הדלקת המנוירו. מי מדליק את המנוירו? מי מדליק את המנוירו? מה? מי מדליק את המנוירו? הדלקת מנורה צריכה כהן? הדלקת מנורה צריכה כהן? הדלקת מנורה כשרה? בזר, למה צריך כהן? הטבת המנורה. הטבת המנורה מחייבת כהן. אז מי מדליק את המנוירו? בבית מי מדליק? האישה. מי מטיב את המנוירו? הבעל. אם אתה מתרחץ ומחליף בגדים, אתה שבת, תטיב את המנוירו, אתה הכהן בבית. אם אתה הכהן, תטיב את המנוירו. האישה היא זאת שמדליקה. הדלקה כשרה בזר. אז אם נותנים לה להדליק, היא לא זרה. היא חלק מהעניין. אבל בכל אופן נותנים לה להדליק, כי היא זאת שכיפתה נרו של עולם, כמו שכתוב בחז"ל. אז לכן נותנים לה להדליק. אבל הטוב עשתה מנוירו, אתה לובש בגדי כהונה, אתה התרחצת, בבקשה תדליק. מה השלב הבא? השלב הבא, הולכים לבית הכנסת. גמרנו בית הכנסת, הולכים הביתה לאכול סעודת שבת. מה הולכים לסעודת שבת? יש דבר ראשון, מה יש על השולחן? חלות, זה דבר ראשון. כמה חלות? כמה חלות יש? לפחות שתיים, אה? כמה הארי הקדוש אומר, כמה חלות שמים? 12. אנחנו אומרים, מי שאומר את הפיוטים, יגלה להם טעמי, זה בתייסר נעמי, 12 לחמים. נו, אז ברוך השם זיכו אותנו כמה אפיות בעיר, שעשו בלקלת מחוברים, 12 ביחד, ברוך השם, שיהיה כמו השולחון, למה 12? כי אם הבית שלך הוא משכון, אז מה יש במקדש, בשולחן? יש שולחן, על שולחן צריך לשים 12 לחמים. בא הגאון מווילנה אומר, תשמע, אני יכול להקל עליך. תשים שתי לחמניות בכל סעודה, אבל תפצע את כל, בכל סעודה תפצע את שניהם. אם תפצע בכל סעודה שתיים, אז כמה יש לך? ארבע. ארבע פרוסות יש לך בכל סעודה. ארבע כפול שלוש סעודות, כמה יש לך? 12. אז יש לך 12 פרוסות, יצאת ידי חובה 12 הלחמים, אבל 12 צריך. נו, אז יש לנו כבר שולחן. גמרנו עם השולחן, הולכים לאכול. הולכים לאכול, ברוך השם. מה זה אכילה? קורבנות. הקורבנות זה לא שלך. גם מי שמביא קורבן טוידו לבית המקדוש, גם מי שמביא קורבן שלומים לבית המקדוש, הבעלים מקבל חלק בחזרה. הוא מקבל חלק מהבשר בחזרה. קורבן טוידו, הבאתי תודה לקדוש ברוך הוא, שלומים, חלק אתה מקבל בחזרה. תגיד, אתה יכול לקדש עם החלק הזה שקיבלת בחזרה? אתה יכול לקדש עם זה אישה? קיבלת בחזרה בשר, אתה יכול לקדש עם זה אישה? אה? ודאי שלא, משנה מפורשת, מסכת קידושין. אומרת הגמרא, אי אפשר לקדש אישה בבשר שלומים. למה? כי משולחן גבוה כזוכו, זה לא שלך. אני הבאתי, אבל זה לא שלך, זה של הקדוש ברוך הוא. קיבלת את זה משולחן גבוה. גם כהן לא יכול לקדש. זה משולחן גבוה, זה לא שלך. אז מה נעשה בשבת על השולחן? אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, בשבת אתה אורח שלי. בשבת אתה אוכל את האוכל שלי. אתה תלך, או שתכין לבד, אם אתה רוצה תקנה, זה לא על החשבון שלך, הכל על החשבון שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, מסכת ביצה. לבו עליי ואני פורע. כך תאכל, אתה תאכל מה שאתה רוצה, אל תפחד, תקנה כמה שאתה רוצה, הכל עליי. רק יש אנשים שקונים לכל השבוע על חשבון זה לבו עליי ואני פורע. אז זה לא בחשבון, רק מה ששייך לשבת. אחד אומר לי, שמע, אני אקנה קופסה מלפונים 5 קילו לכבוד שבת. אני אפתח אותה, יוציא 2 מלפונים ואני אוכל כל השבוע. זה לבו עליי ואני פורע. אמרתי, לא, לבו עליי זה 2 מלפונים. זה לא הולך, אומר, אני אקנה קונטיינר של תרנגולות ואני אצא ידי חובה, לבוא עליי, אני פורע. זה לא עובד ככה. לשבת, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה אוכל משלי. אתה אוכל משלי, אתה אוכל מאוכלו של הקדוש ברוך הוא. מה היו עושים בשור שהכוהנים היו מקריבים קורבנות? מה היו עושים הלווים בביס המקדוש? שרים. אז מה אתה עושה בשולחן שבת? שר זמירות. כי המשכן הבית שלך הופך להיות משכון.
מה כתוב בגמרא במסכת שבת דף ל"ג? ראה רבי שמעון בר יוחאי, ראה יהודי שרץ עם שני חבילות בדים של הדסים, אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור. כותב בבן איש חי שבשעה שאדם בא הביתה בליל שבת, יעשה שני סיבובים מסביב לשולחן, וסיבוב אחד יעשה אותו בלי בשמים, אני חושב, ככה הוא כותב, נכון? ובסיבוב השני יעשה עם בשמים. נוהגים את זה או לא? אני לא יודע. נוהגים? טוב, אבל כך כתוב בבן איש חי. אומר הבן איש חי, מסתובבים עם הדסים. למה מסתובבים עם הדסים? פשוט מאוד. אם הבית שלך הוא משכון, חוץ ממזבח הזוהו, חוץ ממזבח הנחושת שיש עליו קורבנות, יש עוד מזבח. מה המזבח השני? קטורת. מה עושה קטורת? פסמים. אז לכן תביא פסמים הביתה, אומר הבן איש חי. לכן תריח פסמים, כי אתה נמצא בתוך המשכון. רבותיי, בואו נלך עוד שלב. מה עיקר בניית בית המקדוש? נאמר את זה בעזרת השם בעוד שלושה שבועות, בשבס הגודל, למי שאומר הגודל. הביאנו לארץ ישראל, הוא בנה לנו את בית הבחירה. למה? לחפר על כל אבוינויסינו. כל המטרה לבנות בית המקדוש לכפור הסבוינויס. ולמה ניקרו שמוי ההר הטוב הזה והלבונוין, שמלבין חטואיהם של ישראל? אם אתה מגיע למקדוש של הקדוש ברוך הוא בשבס, אומרת הגמורה בשבס, מלווים אותך שני מלאכים, אחרי שאמרת ויכולו, מלווים אותך שני מלאכים הביתה, מה הם אומרים לך? ושר עוונך וחטאתך תכופר. הגעת לבית המקדוש, הגעת למקום שהקדוש ברוך הוא נמצא, אתה שוהה עם הקדוש ברוך הוא ביחד, התכפרו לך עוונות, בדיוק כמו בית המקדוש. רבותיי, מגיע השבת, מלווים אותנו מלאכים. בואי לכם לשולוים, שולם עליכם, בואי לכם לשולוים, ברכוני לשולוים. מגיעים לקטע הכי דרמטי. אומרים למלאכים, צייסכם לשולוים. לא אומרים. יש פה כאלה שלא אומרים, והם צודקים. למה לא אומרים? מה אגיד למלאכים שילכו? מה, הם מפריעים לי שישארו? מה אכפת לי שישארו? עד יש כאלה שלא אומרים, ויש כאלה שאומרים, בשיפתכם לשולוים, נכון? ואחרי זה אומרים צייסכם לשולוים. יש כאלה שאומרים רק בשיפתכם לשולוים, בלי צייסכם, יש כאלה אומרים בשיפתכם וצייסכם. כותב רבי הרשש, רבי שלום שרעבי, שמי שיש לו בעיות בשלום בית, שלא יגיד בצייסכם לשולוים, ולכן רוב האנשים לא אומרים. טוב, זה הסיבה. שואל החופץ חיים, למה אתה אומר בצייסכם לשולוים? מה מפריע לך שישארו המלאכים? תשאיר אותם, תפסו לך מקום. תשים כיסא של אליהו, תשים לך מקום, אפשר לשאול, מרחפים באוויר, אתה לא צריך שולחן שנפתח לשש מטר בשביל זה, מה אכפת לך שישארו? אומר החופץ חיים, בשעה שיענקי מובינו, יושב בחלום הסולה, מה כתוב? והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים. מי זה עולים ויורדים? אומרים חז"ל, מלאכי ארץ ישראל עולים, ומלאכי חוץ לארץ באים. אתה לא אומר צייסכם לשולם למלאכים שבאו אותך מהבית כנסת, אתה אומר צייסכם לשולם למלאכים שבאו כתוצאה מהיום חול. רבותיי, סיימתם את תפקידכם, לכו לשלום, אין לכם מה לחפש פה, כאן שבת, אתם מלאכים ששייכים למחול, אתם המלאכים של שבת, ושיבתכם לשולם, אתם תישארו פה לשבת, אתכם אני לא מגרש החוצה, המלאכים של יום חול, תלכו מפה. בא הספר שבס מלכס, הוא אומר, רבותיי, נראה לי, הרגש, כך הוא אומר, הרגש, נראה לי, אומרים לכל המלאכים לצאת החוצה. למה לכולם לצאת החוצה? כתוב ביום הכיפורים, בשעה שהכהן גדול נכנס לקודש הקודשים, אומרת התורה, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד. לאף אחד אסור להיות שמה בשעה שהכהן גדול נכנס לפני, לפני ולפנים. שואלים חז"ל, מה זה בכל אודום? איזה בן אדם נכנס לשם בכלל? אומרים חז"ל במדרש בויהי קורא בפרשה סחרי מואיס, וכל אדם, גם מי שפני מלאך, גם מלאך שיש לו צורה של אדם, גם הוא לא ייכנס. אומר הספר שבס מלכסו, השבת, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה ואני בסעודה לבד. גם מלאכי השרת שלא הסתובבו פה. כאן אני ואתה, אתה ככהן גדול שנמצא לפני ולפנים, וכל אדם, גם מלאך שפני אדם לו, לא ייכנס בפנים. אם אלה פני הדברים נוכל להבין למה מוישה רבינו מקדים את השבוס לפני המשכון. יבואו ימים שאין לנו משכון ואין לנו מקדוש. אין לנו. לדאבוננו הרב, קראנו את הפרשיות של המשכן. איזה ערגה, איזה תשוקה,
איזה רצון יש לנו ותחזינו עינינו בשוב חולי ציון. כמה אנחנו משתוקקים כבר לראות כהנים בעבודתם ולווים בשירם ולזמרו. אבל אם אין לנו, אומר מוישה רבינו, דע לך, גם כשאין בית המקדוש, כל שבת ושבת, בבית שלך, אתה יכול לעשות בית מקדש. כל התקנות שיש בשבת, ולצורך בית מקדש בבית הפרטי שלך. בא מוישה רבינו ומקדים את השבוס לפני המשכון. למה? יבואו זמנים שלא יהיה משכון, יבואו זמנים שלא יהיה מקדוש, אבל דבר אחד יהיה לנו. שבס! שבס! מקור כל העינוגים! המרכז הממוצע שיש לנו בין אוי לא מה זה לא אוי לא מה בי, הבית שלך, אתה, אשתך והילדים נמצאים בבית המקדוש, אורחים של הקדוש ברוך הוא בשבס. בא מוישה רבינו ומקדים את השבס לפני בניית המשכון. רבותיי, ישנם הרבה בתים שאנשים בשבת מבחינתם זה כלא. כלא. יש אנשים כאלה. אני פגשתי אנשים, בעיקר בעלי תשובה, בתחילת דרכם, אמרו לי, שמע, שבת, אני לא חושב. כמה זה? אבו כביר. 26 שעות כל הזמן. כל הזמן. אתה רואה אנשים, כבר שומרי תורה, מצוות, מגיעים לבית הכנסת עם הסיגריה. יום שישי. עוד הוציא אוויר. נכנסים, נוחים כזה מוכתה אחד עמוק, עד שמתמלא, הם נכנסים לבית הכנסת, מתחילים, הוידו לשם כי טוב כי לא מחזדוי, עוד יוצא להם אשן מהאוזניים. שבת! מעלה אשן כלשהו. לא יכול. הוא בא לבית הכנסת, מביא איתו סיגריה, שם אותה למעלה, על הבוידם, עם גפרור. רק יוצא שבת, הוא מחכה, מתי יגיעו הכוכבים? כל חצי מטוס אומר, או, הנה כוכב. מטוס, מה אתה רוצה? מטוס, רוצה שיצא שבת. אם אדם היה יודע מה זה שבס, אם היה להבדיל אלף מיליוני הבדלות, היה מזמין אותנו מלך בספרד או מלך בצרפת, אומר, בוא, אתה מוזמן אצלי לארמון, בוא אצלי יום אחד. בוא לשנזליזור, ושנזליזור, בוא אצלי תתארח בשבת. מה זה? היית מסתכל, רק שלא ייגמר היום, איזה יופי, איזה ארמון. אתה לא אצל השנזליזה, אתה אצל הקדוש ברוך הוא בארמון שלו. כל רגע שמגיע כוחה, מדי, למה זה הולך השבת? ריבו של עולם היה כל כך טוב. זו ההרגשה שצריכה, אנחנו צריכים להרגיש בשבס. אם כך נרגיש, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם משמרים את האמצע שלי, אני משמר את האמצע שלכם, זהו בית המקדוש. אם אנחנו נשתוקק ונרצה לשמור את השבת כמו שצריך, הקדוש ברוך הוא יראה בתשוקותינו ויבנה את בניין בית הבחירה במהרה בימינו אמן.